ולוגמקה יום 15. כששואלים אותי, מה למד בארץ, הכי טוב בקנדה, איך עזבת את קנדה, איזה מדינה מסודרת, איזה זה, אני תמיד אומרת, בכל מדינה יש את הפלוסים ואת המינוסים שלה. ועם כל האהבה שיש לי לקנדה, אני עכשיו מתוסכלת רצח על הבוקר בגלל הקנדים. קיצור, הבוקר הייתי כבר באמת בתשע בבוקר, איך שהם פותחים בקונסוליה הקנדית. עם כל הטפסים והכל מסודר, ואני כבר חודש מארגנת את זה והכל מסודר, ואני אנסה לקצר כי זה סיפור נורא ארוך, אבל בקיצור הם לא יכולים להוציא לי דרכון קנדי, בגלל שעל הדרכון הישראלי שלי כתוב וקסמן בקשי, ובקנדה הם לא מכירים את הבקשי כי לא הייתי בקשי בקנדה. אז אני צריכה עכשיו להביא טופס. הם אומרים שקיבלתי כשהתחתנתי טופס מהמדינה, ואני צריכה לקחת את זה לנוטריון שיתרגם ויחתום. לי? אין טופס כזה, אני לא קיבלתי, היה לי כתובה וזהו, אני לא זכור לי שקיבלתי איזשהו טופס מהמדינה. טוב, אז זה לגביי. ולגבי הבנות, זה יותר פשוט, פשוט לא באתי עם תעודת לידה שלהם, כי לא חשבתי שאני צריכה תעודת לידה, בגלל שיש להם אזרחות קנדית, ואז הם אומרים לי לא, אבל את צריכה, בגלל שאת צריכה להוכיח שאת באמת אמא שלהם, כי אין לך תעודה של משפחה כמוהם. זה בלגן, לא יוצאתי כלום. ואז אמרתי לה, טוב, אז תקשיבי. אז אנחנו טסים ממש בעוד כמה שבועות, ויש עכשיו את חופשת קריסמס, ואני ממש מפחדת שאני לא אספיק וזה לא יגיע, אז מה אני יכולה לעשות? אז היא אומרת לי, 10 ימים לפני הטיסה, את צריכה לבוא לפה, ועל הדרכון הישראלי אנחנו כאילו ניתן לך אישור מיוחד להיכנס לקנדה זמני כזה, עד שתקבלי את הדרכונים. אמרתי לה, סבבה, מפה, הכל טוב. מה הבעיה? אנחנו לא מתחייבים שזה יגיע בזמן. אז אוקיי, אז בוא נעשה את זה עכשיו. כאילו, אני עם הדרכונים הישראלים, אז בואי נעשה את זה עכשיו. לא אי אפשר, זה יכול להיות רק 10 ימים או פחות מהטיסה. אבל אם אתם לא מתחייבים שזה מגיע בזמן, אז למה אי אפשר עכשיו? אוקיי, לא הבנתי. אז אמרתי לה, אז יכול להיות שקניתי כרטיסי טיסה שאני לא יכולה להחזיר, כאילו הלך הכסף, בגלל שיש מצב שלא תכניסו אותי לקנדה. אז היא אומרת לי, כן. אז אני אומרת לה, ומה אם נגיד סתם בעלי, שהוא לא קנדי, ויש לו דרכון ישראלי, הוא רוצה עכשיו לטוס לקנדה, אין בעיה, הוא בא במקום, משלם איזה $7, ונותנים לו כאילו, זה כמו, לא ממש ויזה, אבל סוג של אישור כזה, הוא גם אפילו יכול לנחות בקנדה ולשלם את זה במקום. אז בעלי ישראלי שהוא לא קנדי, יכול מתי שהוא רוצה להגיע לקנדה, ואנחנו ששלושתנו קנדים, אזרחים קנדים, יכול להיות שנגיע לשדה תעופה ותגידו לנו שאנחנו צריכים לחזור לארץ. זה כאילו נשמע למישהו הגיוני. בארץ זה בחיים לא היה קורה. אפילו נחתנו מברצלונה בלי שום תעודות עלינו, כלום, בגלל שהכל נגנב, והוא אומר הם בעיה, כאילו בואו כנסו. כאילו זה היה שמצד אחד אולי זה פחות טוב שדברים פחות מסודרים, אבל מצד שני מה אני אמורה לעשות? כאילו אני כאן, תנו לי לחזור למדינה. בקיצור, הכי טוב בארץ, הבנתם? יש לו עסקים, עסקים, יש לו עסקים, עם מי אתה מדבר? עם מי אתה מדבר? עם מי אתה מדבר? עם מי מדבר? לא אומר לנו, תפתח מיד! מה זה יש לו באף? תמיד היה לו? לא, זה חדש! זה צמחנו. באנו לחזרות לשוברים את הרשת, תראו מי מצטרפים לשוברים את הרשת! היוש! לשבור את הרשת! הוא משבוך את הפנים. עכשיו אני רוצה לעשות עליהם פרי סטייל. יאללה, נו. זה הבית שלי שלך, אני יודעת! אני מפחדת! מה אני רואה? בוא לקש אחד, קוראים לו יואב מאיר, הבחור הזה הכי הכי יפה בעיר, ויש פה גם אחד שקוראים לו ליאון, וואלה כך שלי יושב עליך סיית ליאון, קבלו את קטריקס מאחורה. אח שלי, תיזהר, מהג'ורה, עזוב לך משטויות אחי, תבוא ובואי תשב איתנו, בואי. כאילו שאתה עושה אפצ'י ו... זה מצחיק, אתה עושה אפצ'י ויש לך דאב. אין לך אפצ'י ואתה עושה דאב. יש לך דאב ואתה עושה אפצ'י, זה צריך דאבצ'י, זה צריך כזה... נכון. יואו, אולי משם זה הדאב? אולי זה משם, אולי זה מישהו עשה אפצ'י? קודם כל זה משם, ואני יודע שלי עכשיו עלינו פה על סקוף, שזה משם. אז אחרי יום שלם ש... מה? אחרי יום שלם ש... מאמי, אבא. כן. אחרי יום שלם ש... אבא, מאמי. עכשיו. טוב, אנחנו נדבר פעם הבאה. פייק 15. ליה, can I vlog now? אחרי יום שלם שהיינו בבית, היינו בבית החדש, סידרנו ארונות, נכון? שמנו את הבגדים של הבנות בארונות. עידן הלך לראות מלחמת הכוכבים. כי הוא שכח שהוא אבא.
את יודעת איזה סרט מרגש היה? מה, בכית? את לא מבינה. בכית? את לא מבינה. Anyway. מדהים. השאיר אותנו בבית כל היום כי זה סרט כל כך ארוך. אז סוף סוף הוא חזר, הלכנו לאכול מלבי. ייי, מלבי! אנחנו לא יודעים אם נצליח. Malabi. Do you like Malabi? No? What? No, you can't say that. You don't like the Malabi? Yeah. Aria, do you like the Malabi? Aria likes the Malabi. Mommy wants to eat Malabi. No, what's the matter? Is it better than there? Same old. Or is it better than here? Or is it better than there? It's different. Wow, what was the day today? You don't understand. או, אני בדיוק יוצאת מהאוטו כי הגעתי לחזרות האחרונות לפני המופע של המופעים שלנו ששורים את הרשת ביום שני, בהיכל התרבות תל אביב. אם עוד לא קניתם כרטיסים, אני יודעת שעדיין יש, אז אפשר בשעה 4 ובשעה 7. היה יום פסיכי, אני עדיין כאילו קצת בצינון, זה כזה בא והולך אז לא יודעת, כאילו ביום אני יותר טוב ובלילה פתאום זה נהיה יותר גרוע עוד פעם. טוב, אריה עם שיניים וחום ונזלת ונורא, וליה עכשיו ישבנו בבית, פתאום אני רואה קינה רצה לה על השיער. יו, אתם לא מבינים, אני התחרפנתי. אני לא גדלתי בישראל, אז אני לא רגילה לעניין הזה של קינים. פה כולם כזה בקטנה זה רגיל, ואני כאילו קינים. אז היה לנו קצת קרייסיס בבית, שלי התחילה לבכות כי אני הבלתי אותה עם הכינים, זה פשוט היה לגמרי אשמתי. אז אני האחרונה, הגעתי קצת באיחור, אז יאללה, בואו ניכנס לחזרות. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128
לא, אתה מהמם. אני 35, ואני לא אמורה לעשות קומבינציות של ריקוד. אתה יותר גדול ממני? כן. אני לא הכי מבוגרת במופע? לא. יש! יש! הכי צעירה. את הכי צעירה במופע? מה? כן? Hard, it's really hard. I didn't thought it would be so hard. I didn't think. I didn't think. No, I didn't thought. I didn't think. It would be so hard. Oh my god, אתה לא מבין. I'm 35 and 98 kilos. And it's gorgeous. And gorgeous. First time I'm dancing on stage. וואו, אני יודעת, כי אני גם עברתי את זה. כן. עכשיו אני כבר בסדר. רות הילדה. היי. מה, את לא כבר אמורה להיות במיטות בשעות כאלה? מה שעה? יש לי חופש, אני מרשה לך. אם את מסכימה, אני מכונה את החצי. ממה יש לך חופש? מהחופש? אתה מבקש ממאמא ביטון שתביא לי קוסקוס למופע? בטח, אמא שלי. וואי! וואו, זה יהיה מדהים. וואי, סתם לא. מסכנה, מסכנה, לא, לא. איפה הקובות? היא ממש רוצה... אני אביא קובות, והיא תביא את הקוסקוס. לא, אמא שלי דן, לא אני, לא אני. אמא שלי, לכבוד אולה. לכבוד אולה להביא משהו שהיה שלי וקסמן תאכל. לכבוד. מה את מביאה למופע? אני מביאה קובות. אני מביאה נרות וזה נעשה הדלקת נרות שחרצר. אז זה עדיין יהיה חנוכה, נכון בעצם? זה יהיה נר שישי? שישי, לא. לא, היום חמישי. אז זה יהיה שביעי. Are you excited? Of course, it's my first show ever. Oh my god. הקטע שלכם קורע. קורע מצחוק. מה זה מצחיק? אתם חייבות לבוא לראות. ביי. תבואו לראות את המופע שלנו, הולך להיות מופע שלנו. אנחנו מצטופים אליהם, מופע קיים. כן. יואב, תגיד משהו. פילטר. מה? ראיתי. אנחנו ניפגש. חיים שלי. לילה טוב. לילה טוב, ביי. אני רוצה לצלם פה ולוג, אבל הכביש כל כך בומפי. נראה לי אתם תראו אותי ככה קופצת. אני חושבת שההצטרפות של לאון ויואב וקים והסוואגרס, באמת מה זה רענן את המופע, ואני חושבת שהמופע הולך להיות ממש ממש טוב, ולפי דעתי גם אם באתם לראות את, כאילו כבר, אם כבר ראיתם את שוברים את הרשת, אני באמת חושבת שאתם תהנו כאילו אם תבואו עוד פעם, כי המופע כבר די שונה
באמת, אז אני חושבת שממש ממש תהנו, הוא ממש ממש מצחיק. כמו שאמרתי, יש שני מופעים ביום שני בהיכל התרבות, והם בעצם המופעים האחרונים, כאילו זהו, לא יהיה שוברים את הרשת יותר. אתם רוצים לקנות כרטיסים, וואו, אני די בטוחה שזה באתר לאן שאפשר לקנות. לא 100%, אבל די בטוחה, כאילו זה תמיד היה אתר לאן, אז נראה לי זה עדיין אתר לאן. פה לפנות ימינה? פה ימינה? זה ימינה? אני לא נגד התנועה? לא, אני לא נגד. אני פה בגבעתיים, לא מכירה את האזור בכלל. בזמן שאני הייתי בחזרות למופע, עידן וליה וארון וכל הבני דודים, כולם הלכו להדליק נרות ביחד, בלעדיי, והם עברו כאילו לקנות לליה דברים לכינים האלה, שאני כאילו לא בטוחה במיליון אחוז, אבל אני די בטוחה, בגלל שכאילו פשוט ישבנו על הספה והיה ספוטים כאילו על הראש שלה, וראיתי איזה משהו בשיער, ואז הסתכלתי וראיתי שהוא זז והוא נכנס לה כזה לתוך הראש וכאילו נעלם, ואז התחלתי כזה לעשות ככה מהר מהר מהר, ואז ראיתי עוד משהו זז כזה, ואז שהסתכלתי ראיתי מלא נקודות לבנות, אז כאילו זה היה לי די ברור. אז אמרתי לי, דן, תקנה גם מסרק, תקנה חומר, תקנה כל מה שצריך, לא יודעת. אני נורא נורא נבלתי, כמו שאמרתי לכם, כי בקנדה כאילו יש קינים, זה לא שאין, יש, אבל זה לא כמו בארץ, שכאילו אין, אני חושבת שאין ילדה שלא היה לה קינים כאילו בארץ, נכון? כאילו בילדות. אז בקנדה זה לא ככה, ובקנדה נגיד אם יש ילד שיש לו קינים, אז כאילו שבועיים אסור לו לבוא לבית ספר, זה כאילו ממש ביג דיל. אז אני נורא כזה נבלתי ועשיתי כזה אומייגאד, אומייגאד, ואז היא נורא נבלה, ואז היא התחילה לפקוד, כאילו אני הבלתי אותה, באמת, זה רק היה אני. בינתיים גם חיפשתי, באמת הפכתי בין כל המסמכים, ואני לא מצאתי תעודת נישואים, באמת, אני בטוחה בזה במיליון אחוז של מעולם לא קיבלתי. אז אני אלך מחר לרבנות לבקש את זה, ובתקווה שיש להם, שהם יכולים להוציא לי את זה גם באנגלית, אומייגאד, זה יחסוך לי כל כך הרבה כאב ראש, שאני לא אצטרך לתרגם את זה. בקיצור, שבוע כאילו מלא בדברים, כאילו בחיים האישיים, בנוסף לזה שגם כמובן יש מחר מפגש ברעננה, אז כל מי שאולי במקרה לא יודע, מחר יש מפגש ברעננה, אני גם מאפרת מחר בלי קשר, אבל יש לי גם מפגש ברעננה בקניון רננים בשעה 5 בקניון. יום שני יש את שומרים את הרשת, יום שלישי יש לי פגישה מאוד, מאוד חשובה עם משרד פרסום, שכאילו קשור לכל ההשקה של הבוסם. בקיצור, שבוע באמת באמת עמוס, עמוס עמוס עמוס, וגם יש את כל המשפוץ של הבית על הראש, אז כן, אני ממש מקווה שאנחנו נעמוד בבלוג מכאן כמו שצריך השבוע. אז לילה טוב, שבוע טוב לכולם, ואנחנו ניפגש מחר.